עכשיו לעזה, על סף קריסה, שרי הקבינט הסכימו לבקשת אבו מאזן לצמצם עוד יותר את הספקת החשמל לרצועה, אבל החשש הוא שהצעד הזה עלול לקרב את העימות הבא. שר הביטחון ליברמן מאשים את חמאס שהוא גונב את כספי המיסים של תושבי עזה, ומשתמש בהם לחיזוק יכולות הטרור שלו במקום לבניית תשתיות. מדווח כתבנו לענייני ערבים, חזי סימנטוב. שרי הקבינט החליטו הלילה בעצם להיענות לבקשתו של אבו מאזן, יושב ראש הרשות, ולצמצם את הספקת החשמל לרצועת עזה. זאת בעקבות הפסקת המימון של חלק מן החשמל שמעבירה ישראל לעזה, מימון של הרשות הפלסטינית. الكميات المتبقيه هي كميات محدوده للغايه ولربما تستنزف خلال المرحله القادمه والايام القليله القادمه. حماس פשוט שודד כסף, גונף כסף מתושבי עזה, ובמקום להשקיע בתושבים, משקיע את זה במנהרות. הרקע לכך הוא מאבקי כוח וחילוקי דעות קשים בין חמאס לפח, בין עזה לרמאללה. חמאס הוא אזרחים! בחמאס הזהירו מיד כי להחלטה הזאת תהיינה השלכות חמורות ואף תוביל להתלקחות אלימה. هذا القرار قرار خطير. تداعياته خطيرة على حياة 2 مليون فلسطيني في القطاع. سوف يمس بكافة مناحي الإنسانية والاجتماعية والبيئية ودي سوف يتحمل مسؤولية هذا التدهور الخطير في الوضع في قطاع غزة هي حكومة الاحتلال الإسرائيلي برצועת עזה היו 400 חשמל ביום וכעת יהיו רק 3 שעות לאחר צמצום הספקת החשמל. إذا ما استمر هذا الحصار الظالم سيحول قطاع غزة إلى منطقة منهوبة بكل معاني الكلمة قد تسهم بكل أشكال الانفجار إما أن يكون بوجه هذا الاحتلال أو بالوجه الداخلي. المقاومة الفلسطينية لن تسمح أن يموت شعبنا الفلسطيني بصمت والمقاومة الفلسطينية لن تسمح أن يستمر هذا الحصار. חמאס מרגיש כעת מבודד יותר מתמיד, העולם הערבי מקיא אותו, מצרים, סעודיה, וכעת גם אבו מאזן והרשות הפלסטינית ברמאללה. לכן, כל הגורמים הללו רואים להביא להתלקחות ולהתפרצות לעבר ישראל. אלון, מצד אחד הדרג הצבאי תומך בהחלטה, מצד שני אותו דרג צבאי מודה שזה עלול להוביל להתלקחות, איך זה מתיישב? גם צהל וגם השבק שהמליצו על ההחלטה יודעים שהם לוקחים כאן אימור, וזה אימור שעלול לעלות בחיי אדם. הם התקשו להסביר היום מה התוחלת של ההחלטה הזאת, איך היא יכולה להועיל מעבר לרצון לרצות את אבו מאזן. הרי זה לא שחמאס יודיע מחר שהוא מחזיר את מעמדו של הפתח ברצועה, וכשהממשלה שלנו לא מסוגלת להגדיר מה האינטרס הישראלי מול עזה, התוצאה היא שישראל זורמת עם הבקשות של אבו מאזן ועם הרוח בעולם הערבי שלאו דווקא משרתת אותנו. אבו מאזן יודע שהמהלך הזה יכול להוביל לפיצוץ, הוא לא גם רוצה להוביל את ישראל לעוד מלחמה מול חמאס, אבל מה אנחנו נסביר למשפחות הנופלים במלחמה הזאת? שהבנים שלהם נפלו במערכה לחיזוק אבו מאזן? אלון, תודה. וצבי, זו הייתה בקשה של אבו מאזן מהקבינט הישראלי, אבל מבחינת חמאס, ישראל בהחלט נתפסת כאחראית. נכון, אבל עדיין החבל לא נקרא, צריך לומר. בוא ניכנס לראש של חמאס כדי להבין תמיד את השיקולים של חמאס. מבחינת חמאס כרגע, אבו מאזן הוא משטאפ, הוא הלך לישראלים, הישראלים סגרו את הברז, אבל העולם הערבי נטש אותם, קטר לא תיתן כסף, יכול להיות שיבוא כסף, ותשמעי בימים הקרובים, על איזה יוזמת תיווך ואיזה גורם אירופי שנכנס ועוזר להם בעניין הזה. אבל הרציונל החשוב ביותר, האם ללכת על מבצע? חמאס כרגע יודע שאם הוא ילך למבצע זה באמת יכול להפיל את שלטונו, לא בגלל שישראל תהיה כזו חזקה, בגלל התנועה הפנימית ברצועת עזה. בחירי חמאס בבית שלהם יש חשמל והאזרחים יודעים את זה. בסופו של דבר המערכה האזורית מצמצמת את התימון של חמאס ולא מהר הוא ילך לאימות. צבי, תודה רבה.